היי, למי שלא יודע, לפני, אני לא יודע כמה זמן הסרטון הזה יוצא, אבל לא כזה מזמן, הודיעו על פטירתו של המנגקה האגדי אקירה טוריאמה. הרגשתי לי צורך להגיד כמה מילים. בכל זאת, אחד מהאנשים שבנו את אבני היסוד למדיום המנגה והאנימה, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אז למי שלא יודע מי זה טוריאמה, טוריאמה היה היוצר של המנגות דוקטור סלאמפ, דרגון בול. אני מניח שכולכם יודעים מה זה דרגון בול. בערך כל אחד שנולד בשנות ה-90 עד היום גדל על הסדרה הזאת, ואני חייב להודות שאני לא המעריץ הכי גדול של הסדרה, ויש לי נטייה לבקר אותה לא מעט, אבל היום אני רוצה לציין כמה דברים שהפכו את הסדרה הזאת לכל כך מצליחה וכל כך גדולה, כדי להסביר למה טוריאמה היה אחד האמנים הכי גדולים וחשובים במדיום הזה. כשטוריאמה יצר את דרגון בול, הוא הניח את אבני היסוד למה שאנחנו קוראים היום אנימות שונן, ואני הולך להסביר איך זה מתבטא. הדמות הראשית היא דמות מאוד אופטימית, תמימה, עם לב טוב, דמות שמוכנה למות למען המטרות והשאיפות שלה. גוקו ספציפית הוא אולי לא דמות שעוברת תהליך גדול כמו נארוטו, או דמות עם חשיבות עלילתית כל כך גדולה כמו לופי ועומק, אבל פשוט דמות פשוטה מאוד שממש קל לאהוב אותו, טיפשות חיננית, הדבקות במטרה, פשוט נותן הרגשה של כלילות, רוב הסדרה, ודמות ראשית שאתה פשוט אתה לא יכול לשנוא אותו. אתה יכול לא לאהוב אותו, אבל אתה לא יכול לשנוא אותו. אתה רואה אותו על המסך ואתה מחייך. מעבר לזה, אחד הדברים היותר חשובים במדיום, שאני מרגיש לא מוזכר מספיק כמה זה חשוב כשאתה עושה יצירה שהיא מנגה או אנימה שהיא ויזואלית, זה העיצוב דמויות. טוריאמה היה אחד האמנים היותר טובים בקטע הזה של עיצוב דמויות. הוא היה כל כך טוב בזה שגם הוא עשה עיצוב דמויות למשחקים, דרגון קווסט, כרונו טריגר, בלו דרגון, ושוב, כמו שאמרתי קודם, זה אחד הדברים היותר חשובים כשמדובר במדיום שהוא הרבה ממנו הוא ויזואלי ומראה דברים בעצם בציור. אז כשאתה מעצב דמויות זה ממש חשוב שיש הבדלים, שכל דמות נראית שונה וייחודית. זה עוזר לצופה או לקורא לעשות הבחנה בין הדמויות. דרגון בול עושה את זה מאוד טוב, אפשר לראות איך כל אויב נראה שונה אחד מהשני, קל להבחין בין הדמויות הראשיות, אתה לא תתבלבל עכשיו, אפילו בין גוקו ליאמצ'ה אתה לא תתבלבל קורירין וטנשין האן, ואולי לא תזכור את השמות שלהם בהכרח, אבל אתה תדע להבדיל ואתה תדע בערך מה מייחד כל דמות, וזה עוזר לך כשאתה כותב סיפור, כי ככה הצופה יכול לעקוב אחרי מה שקורה הרבה יותר טוב מאשר מלא דמויות שנראות דומה אחד לשני, מתנהגות דומה אחד לשני, לא בהכרח מתנהגות, אבל אם נראות דומה אז זה מבלבל, וההבחנה הזאת היא ממש חשובה בכתיבה לדעתי, לא בהכרח בכתיבה אלא במדיום שהוא מדיום ויזואלי. אני לא יכול להגיד שטוריאמה היה מי שפיתח את התחום הזה בוודאות, כי בסופו של דבר זה משהו די מתבקש כשעושים אנימות או מנגות, אבל הוא כן היה אחד הראשונים שעשו את זה באופן כל כך בולט וטוב. עוד דבר שאני רוצה לגעת בו זה איך שטוריאמה כותב, הצורת כתיבה שלו. טוריאמה התחיל עם מנגות פרודיה קומיות, דוקטור סלאמפ, וגם ההתחלה של דרגון בול, מה שקוראים לו דרגון בול לא זי, זה היה על סף הפרודיה, כאילו ממש קומדיה, וזה לא ניסה להיות רציני מדי, לא היה ממש עלילה חשוב, שלא היה עלילה סופר רצינית, היה גם שבירת מסך קרבי הרבה, כל מיני דברים כאלה, ואפשר להרגיש בכתיבה שלו שלא ממש אכפת לו ממה שיקרה בעתיד. הוא לא מנסה לעשות עלילה מסובכת שמעבירה מסר חשוב, הוא פשוט כותב דברים שהוא חושב שהם כיפים. וכשעברתי על הדרך שלו בוויקיפדיה לעשות טיפה מחקר מינימלי, באמת לא התאמצתי יותר מדי, ראיתי שיש ציטוטים שלו שהוא אומר שהוא כותב בשביל שמי שקורא את זה ייהנה מהסיפור, והוא לא כל כך אכפת לו מה יישאר מהמנגה שלו אחרי זה. זאת אומרת, הוא לא מנסה להעביר איזה שהוא מסר, הוא כותב בשביל לעשות כיף לאנשים. ואני חושב שאחת מהביקורות הכי גדולות על דרגון בול זה שהעלילה כאילו היא לא ממש טובה, אין כל כך עלילה, יש בה הרבה חורים והיא לא סופר כאילו מורכבת. זה גם ביקורת שאני הרבה אומר, אבל אם מסתכלים בסופו של דבר על המטרה של מי שכתב את המנגה הזאת, זה לא המטרה של טוריאמה, זה הסגנון שלו, כך הוא כותב, הוא רוצה לעשות כיף לאנשים. אני לא יכול להתווכח שכן האנימה של טוי היא ארוכה והיא מרוחה, אבל בסוף כן יש איזשהו גורם הנאה, אתה רואה אנשים הולכים מכות, זה כיף, זה מצחיק, זה כיף. זהו, מה שרציתי להגיד זה שהסגנון של טוריאמה זה לא דברים זה לכתוב אנשים שיגרמו אנשים ליהנות, וזה מורגש, הכל כיפי, אופטימי, שמח. גם ברגעים יותר רציניים יש פתח לתקווה. הרגע הכי רציני שזכור לי היה שקורין מת, וגם כל הקטע הזה שאנשים חוזרים לחיים והערך של המוות יורד, מצד אחד עלילתית זה כזה לא ממש טוב, מצד שני זה מקליל את העלילה, זה פחות כבד, אתה לא מרגיש יותר מדי עצוב, ואני לא חושב שגם זאת הייתה המטרה, כן, אולי
היה חלקים יותר עמוקים גם מווג'יטה בסאגה של בו, אבל בסופו של דבר אני חושב שזו לא הייתה המטרה שלו. המטרה שלו זה לגרום לכיף, לגרום לך לחייך כשאתה קורא. מאוד דומה גם למה שאודה עושה עם וואן פיס בצורה מסוימת, אבל לא, ואני חושב שמשם הוא לקח את ההשראה הזאת. הזכרתי את אודה, אני רוצה לתת ציטוטים, אחד של אודה, אחד של קישומוטו, וזה אחרי שחתכתי אותם, אני אשים קישור, תיאור של הסרטון, טוויטר ותרגום, ושוב, אני חתכתי, זה דברים יותר אישיים, אבל זה ארוך, אז תתכוננו. תודה לטוני מנקמה על התרגום לעברית, אני השתמשתי בתרגום שלו, חסך לי הרבה עבודה. איצ'ירו אודה כתב, בתור מי שהרים את השרביט בימים שבהם קריאת המנגה נחשבה בזבוז מטופש של זמן, אתה אחד מאלה שיצרו עידן ובו מבוגרים וילדים כאחד מסוגלים לקרוא וליהנות מהמדיום הזה. הראת לי שמנגה מסוגלת להשיג דברים כאלה, וגרמת לי לחלום שאוכל להגיע לכל העולם. הרגשתי שאני צופה בגיבור העולם איתי הדוחף קדימה. השפעתך לא הוגבלה לתעשיית המנגה בלבד. הילדות של כל כך הרבה יוצרים מתעשיות שונות ללא ספק משתרשת בריגוש שבקריאת דרגון בול על בסיס שבועי. קיומך היה כמו עץ אדיר שענפיו מתפשטים אל תוך השמיים. עבור מנגקות בני דורנו אשר עמדו על אותה במה שהוא עמד. ככל שהתקרבנו לעבודתו של טוריאמה, הבנו יותר ויותר את המשמעות האדירה שלה בתעשייה. זה היה כמעט מפחיד לראות את זה. בכל זאת, באותו הזמן, האדם מאחוריה היה איש כל כך קליל. זה שימח אותי. אני מרגיש שברמה הגנטית כולנו אוהבים את טוריאמה סנסei בשל מי שהוא היה. אני מקווה שגן עדן הוא מקום נפלא, ממש כפי שהצגת אותו במנגה שלך סנסei. מסאשי קישימוטו, היוצר של נארוטו, גם כתב הודעה, הנה מה מילים שלו. אני גדלתי על דוקטור סלאמפ בשנותיי הראשונות בבית ספר יסודי, ועל דרגון בול בשנותיי המאוחרות. כך שזה היה טבעי עבורי שדרגון בול תמיד הייתה לצידי כחלק מחיי. אפילו אם חוויתי משהו רע. הצפייה השבועית בדרגון בול גרמה לי לשכוח ממנו. היא הייתה מרגיעה אותי. ילד כפרי שלא היה לו דבר, משום שהייתה ממש כיפית. כשהייתי סטודנט באוניברסיטה, לפתע דרגון בול אשר הייתה חלק מחיי במשך שנים כה רבות נגמרה. הרגשתי תחושת אובדן אדירה ולא ידעתי למה לצפות. אבל באותו הזמן, זו גם הייתה הזדמנות עבורי להבין באמת נפלאותו של סנסei אשר יצר את דרגון בול. גם אני רוצה ליצור עבודות כמו שלך. אני רוצה שתהיה המורה שלי. ככל שעקבתי אחרי צעדיו של סנסei והפכתי למנגקה, תחושת האובדן החלה להיעלם. מכיוון שיצירת המנגה הייתה מהנה, הצלחתי למצוא דרך חדשה לעקוב אחרי סנסei. סנסei תמיד היה המנחה שלי, והרצתי אותו. אני מצטער, אבל ברצוני להודות לסנסei בשבילי, הוא היה אל מושיע ואל המנגה. כשנפגשנו בפעם הראשונה, הייתי כל כך לחוץ שלא יכולתי להגיד מילה. אך לאחר שפגשתי אותו פעמים רבות בוועדות של פרסי טיזוקה, כבר היינו מסוגלים לדבר. בתור ילדי דרגון בול, אודה-סן ואני חזרנו להיות ילדים. וכשדיברנו בהתלהבות על כמה שדרגון בול היא כיפית, ממש כאילו התחרנו זה בזה, פספסתי את העובדה שהוא חייך לעברנו במבוכה. שוב, תודה לטוני על התרגום. אפשר לראות מהתגובות האלה כמה הוא היה אדם משמעותי וחשוב בתעשייה, ולא רק אודה וקישימוטו כתבו מילות פרידה, גם מנגקות של ג'אנרים שונים, אינו את הקהיקו, היוצר של וגאבון וסלאמדנק, יוסקה מורטה, מהאייר של וואן פאנץ' מן, המדבבים של דרגון בול, הביעו צער עמוק מהפטירה שלו, אנימטורים, נוטו שישידה, מגומי שיטני, יש עוד שאני לא מציין, אנשים מתעשיית המשחקים, ג'קי צ'אן הגיב ושיתף מילות פרידה. טוריאמה באמת היה אחד מהאנשים הכי חשובים בפיתוח תעשיית האנימה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, והכי חשוב, אדם שמח וצנוע ואהוב על ידי כל הקולגות שלו. בתור אדם שלא כל כך אוהב דרגון בול, אני לא יכול לא להעריך את מה שהאיש הזה עשה. ללא ספק אגדה שתיזכר לעוד המון שנים, אז סיונרה טוריאמה סנסei. תודה על הכל.